פעם המציאה דף כ"ז, אנחנו מתחילים מהמציאתא דשמיא בדף כ"ז עמוד א', במשנה שבע שורות מלמעלה, אומרת המשנה אף השמלה הייתה בכלל כל אלו, נראה לכמן בגמרא מה הכוונה בכלל כל אלו, ולמה יצאת? להקיש אליה ונאמר לך, מה השמלה המיוחדת שיש בה סימנים ויש בה תובעים? הכוונה היא לגבי שמלה. יש בה גם סימנים ויש לה גם כן תובעים, הכוונה למות תמיד שאנחנו יודעים שממנו מתייאש. אף כל דבר שיש בו סימנים ויש לו תובעים, וזה חייב להכריז, אבל דבר שכבר התייאש, כבר לא צריך להכריז. שואלת הגמרא, מה בכלל כל אלו? מה זה הכוונה בכלל כל אלו? אמר רבא, בכלל כל אבדת אחיך. הרי נאמר כל אבדת אחיך. למה כתוב גם את השמלה? אלא כדי להגיד לנו כל דבר שיש לו סימנים ויש בו תובעים. אומרת הגמרא, אמר רבא, למה לי דכתב רחמנא שור וחמור? שא לשמלה. וצריך להסביר ככה. כתוב, וכן תעשה לחמורו וכן תעשה לשמלתו, נאמר חמור ושמלה. מצד שני נאמר, לא תראה את שור אחיך או את שיו. למה צריך להגיד שור, שא, חמור ושמלה? אומרת הגמרא, צריכים את כולם. היא כתב רחמנא שמלה ואמינא הני מילי בעדים דגופה וסימנים דגופה. אם היה כתב שמלה הייתי אומר דווקא לגבי העדים של אותו גוף של הדבר, כאילו שעל השמלה, והסימנים של גוף השמלה, וזה אתה יכול להחזיר את זה. אבל חמור בעדים דעוקה וסימנים דעוקה, אימא לא. אבל לגבי חמור, שבן אדם איבד את החמור שלו, ואין לו סימנים על החמור, יש לו סימנים על העוקף. היית רוצה להגיד שלא נחזיר לו את החמור? אומרת הגמרא, באדרינלה כתב רחמנא חמור, ואפילו חמור בסימן העוקף, גם כן מחזירים. זאת אומרת, כתב התורה חמור, כדי להגיד לנו שאפילו חמור בסימן העוקף, גם כן מחזירים את החמור. אומרת הגמרא, שור וסט כתב רחמנא למה לי? למה צריך לכתוב שור וסט? אומרת הגמרא, השור, ואפילו לגזל את זנבו. הכוונה היא כזאת, לגבי השור, מדובר כאן לגבי הזנב של השור שגודל. עכשיו מדי פעם צריכים לחתוך את זה. אז הגזל הזאת צריך להחזיר את זה. יכול לשאלת השאלה אם הגזל הזאת שווה פרוטה, אז בזה שצריך להחזיר את זה. אלא מדובר כאן שהגזל הזאת שווה פרוטה שאתה מחוברת, שהיא נפרדת, היא לא שווה פרוטה, יכול להיות צריך גם להחזיר את זה. וזה לגזותה, הכוונה זה כדי להחזיר את הגזות שיצאו ממנה. שואלת הגמרא מיד, ולכתוב רחמנא שור, ואפילו לגזל את זנבו. וכל שכן זה לגזותה. למה לא לכתוב שור? וזה בא להגיד לנו אפילו גזעת זבו, וכל שכן זה לגזעתה. אלא אומרת הגמרא, אמר רבא, חמור דבור לרבי יהודה. דהיינו, הכוונה היא כזאת. נאמר שור וחמור בבור. ולגבי החכמים, לומדים שור ולאדם, חמור ולא כלים. אני בדי רבי יהודה שהוא סובר שחמור חייב גם כן כלים חייבים. למה צריך את החמור? אומרת הגמרא, חמור דבור לרבי יהודה שהוא חייב כלים. וסדה אבדה, הכוונה סדה שלנו זה אבדה, לדברי הכל קשה. אפילו בדיקונה על מקשה, אין לכי נמי. שאלה, אנחנו לא יודעים איך לכתוב, למה התורה צריכה לכתוב את הדבר הזה כאן. שואלת הגמרא, למה לא? ואימא לגללים. וכאן הגמרא שואלת ככה, וכוונה היא כזאת, אם הייתי כותב זו, שור הייתי אומר לגזעת זנבות, ולכן אנחנו כתבנו סדה, כדי להגיד לנו שצריך להחזיר אפילו את הגללים. אומרת הגמרא, לא. אומרת לגללים, הפקור לבאף קרא לו. גלים הוא מפקיר את זה לבעל הבית שזה שמצא את הבהמה הזאת. שואלת הגמרא, ודילמה לסימנים הוא דעתה, דאיבה אלן סימנים דאורייתא או דרבנן, כתב רחמנא עשרת, אפילו בסימנים אדרינן. זאת אומרת, אולי נאמר ככה, שמדובר כאן לסימנים הוא דעתה, ונראה לכמן בגמרא שיש לו מחלוקת, האם אנחנו, יש לו, הגמרא מסתפקת, האם סימנים זה דאורייתא או מדרבנן. ועכשיו אולי נגיד לנו שהסה בא להגיד לנו לגבי סימנים, כי הרי אנחנו נסתפק בסימנים דאורייתא או דרבנן, כתב רחמנא עשרת, אפילו סימנים אדרינן, וסימנים דאורייתא, כתב התורה סה, כדי להגיד לנו שסימנים מחזירים את זה, אפילו זה מדאורייתא. אמר אומרת הגמרא, מי דקתני לאותני לסימנים גבי שמלה? הכוונה היא כזו, מכיוון שלגבי סימנים כבר דיברנו לגבי שמלה. דקתני שכתוב מה שמלה מיוחדת שיש בו סימנים ויש לה תובעים, חייב להכריז, הרי אנחנו למדנו במשנה שלנו, שהשמלה יש בה סימנים ויש לה תובעים. כל דבר שיש בו סימנים ויש לה תובעים, חייב להכריז. אם כן, מכיוון שכבר את כל המושג של הסימנים דיברנו לגבי שמלה, שמאמין את הסל, אבל לסימנים הוא דעת, משמע כאן שהסל לא מגיע לסימנים, ולכן סל לבדיקולן, ובאמת קשה. אומרת הגמרא תנו רבנן, אשר תאבד פרט לאבדה שאין בה שווה פרוטה. כשאני אומר אשר תאבד, הכוונה היא, בא להגיד פרט לאבדה שאין בה שווה פרוטה. תאבד הכוונה שהאבדה היא צריכה להיות שווה פרוטה. רבי יהודה אומר, הוא מצא את הפרט לאבדה שאין בה שווה פרוטה. אני בדי רבי יהודה, הוא לומד מהמילה שהאבדה שאין בה פרוטה, והוא מצא את זה. זאת אומרת, אני בדי תנא קמא, לומדים את זה מאשר תאבד. אני בדי רבי יהודה, לומדים את זה מאשר מצאת. שואלת הגמרא, מה בדי רבי יהודה ביניהם? אמר רבי יהודה, משמעות דורשים יקבלו. זאת אומרת, הנפקא מינה הזה, מאיפה לומדים את זה? מה הנפקא למה אשר טובה? מה הנפקא למה נמצא אתה? אחד לומד את זה מאשר טובה, ואחד לומד את זה, אני מדי רבי יהודה לומד את זה יותר נמצא אתה. שואלת הגמרא בסדר, הוא למד הנפקא למה אשר טובה, האם נמצא אתה מה יביד לי? אני בדי תנא קמא שלומד את זה מאשר טובה, מה יעשו אם נמצא אתה? אומרת הגמרא, לא, אמר מי בא אלי לכדי רב נאי? דאמר רב נאי נמצא אתה, דאתי לידי משמע. הכוונה היא כזאת, זה מגיע אליבא דרב נאי, שרב נאי אומר,
של מה זו המצאתה, זה מדובר אפילו אם הגיע לידיים שלו, דיינו כוונה היא כזאת. אנחנו אמרנו שכן תעשה לכל עבדת אחיך, להפוק היא עבדה של גוי. אז בא להגיד לנו שאפילו, היינו חושב להגיד, שאם היא הגיעה לידיים שלך, אז אתה צריך אפילו להחזיר את זה לגוי. בא להגיד לנו, לא, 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 לא. להפוק היא עבדה של גוי, שהעבדה של גוי, אם הגיעה לידיים שלך, גם אתה לא צריך להחזיר לו את זה. אומרת הגמרא בסדר. ולמאן דנפקא למוצאתה, היה אשר תאבד מאביה. אני בדם אדם מוצאתה, אמר לו מסב אשר תאבד. אומרת הגמרא, ממה אלה לגדי רבי יוחנן? דאמר רבי יוחנן, משום רב שמעון בר יוחאי, נראה לעבדה של התפנהר שהיא מותרת. מאיפה יודעים שלגבי עבדה של התפנהר, שזה בעצם היא מותרת לכל אדם, שנאמר, כן תעשה לכל עבדת אחיך, אשר תאבד ממנו ומצאתה. מי שעבודה ממנו מצויה אצל כל אדם. הכוונה היא דווקא מי שעבודה ממנו מצויה אצל כל אדם. רק אז אתה צריך להחריט, אבל יצא זו שעבודה ממנו ואין מצויה אצל כל אדם. הכוונה היא זאת היא שעבודה ממנו ולא מצויה אצל כל אדם. למה שהיא נמצאת אצל הנער? הדבר כזה לא צריך להחריז. ואידך, הדר אבנאי מנהלה, הכוונה היא כזאת, יחשם. אני בדי שיטת רבי יוחנן, מה שרבנאי כתוב מצאתה, משמע מכאן שהיא עתן ידה, מאיפה הוא לומד את זה? אומרת הגמרא, נפקא להם מאום מצאתה מהוו של מצאתה. והיא לאחד הרבי יוחנן מנהלה, אז זאת אומרת, בפי שיטת, תנקם, מאיפה לומדים עד הרבי יוחנן מנהלה? נפקא לה ממנו, מהמילה ממנו, והיא דח ממנו לא משמע לו, הכוונה ממנו לא משמע מזה, כי זה דיברה תורה כשון בני אדם. אומרת הגמרא, רבא אמר פרוטה שאוזלי כביניים. רבא אמר, אין לכם יש נפקא מן הבן תנקמה לבין רבי יהודה. שתנא קמא שאומר לנו אשר תאבד פרט לעבדה שאין משמע פרוטה, ורבי יהודה שאומר מצאתה פרט לעבדה שאין משמע פרוטה, נפקא מינה לגבי בדבר אחד. רבא אמר פרוטה שאוזלי כביניים. הכוונה היא שהוא נאבד כי זה היה שווה פרוטה, אחר כך היא אוזלה ושווה פחות מפרוטה. מה דאמר מאשר תאבד איכא? מי שאומר מאשר תאבד, הרי כשהיא עבדה היא הייתה שווה פרוטה, אפילו שזה עכשיו פחות משווה פרוטה, אתה צריך להחזיר את זה. ומאן דאמר מומצאתה ליכא, מי שאומר מומצאתה, אין, מכיוון שעכשיו שווה פחות משווה פרוטה, משעת המציאה והלאה. שואלת הגמרא, ולמאן דאמר אשר תאבד הבן מומצאתה, הרי למי דאמר שנאמר אשר תאבד, שאתה צריך להחזיר, הרי כתוב מומצאתה, משהו שאתה לא צריך להחזיר. אומרת הגמרא, וליכא, ואין את זה, אלא פרוטה שהוקרא היא כביניים. הנפקא מינה לגבי פרוטה שהוקרא, הכוונה היא שהיא באמת הייתה פחות משווה פרוטה כשנאבד, אחר כך הוא הוקרא והיא נהייתה שווה פרוטה. מאן דאמר מומצאתה איכא, מי שאמר מומצאתה, יש לנו, זה עכשיו שווה פרוטה. ומאן דאמר אשר תאבד, ליכא, מכיוון שכשהיא נאבדה, היא לא הייתה שווה פרוטה. שואלת הגמרא, ולמאן דאמר מומצאתה, היא בהינה אשר תאבד, הרי נאמר אשר תאבד, מה במקרה שצריך להיות גם אז שווה פרוטה. וליכא, ואין את זה, אלא פרוטה שהוקרה והוזלה וחזרה והוקרה, היא כביניהם. נפקא מינה בהם שהפרוטה ככה, היא הייתה יקרה, היא הייתה שווה פרוטה, אחר כך הוזלה, ואחר כך עוד הפעם הוקרה. אומרת הגמרא ככה, מאן דאמר אשר תאבד, איכא, מכיוון שכשהיא עבדה הייתה שווה פרוטה. מה דאמר מומצאתה, שהרי מומצאתה היא ירדה וחזרה וחזרה למעלה. אומרת הגמרא, באין הדעית בשיעור מציאה משעת העבדה ועשעת מציאה. הכוונה היא, צריך להיות שיעור מציאה משעת העבדה עד שעת מציאה. ואז אם כן, במקרה כזה, אני דווקא מינה בהם לגמרי, אני בדי שיטת רבה. אומרת הגמרא, איבא אלו, סימנים דאורייתא עוד הרבנן. האם אנחנו אומרים שסימנים זה דאורייתא עוד הרבנן, נראה לכמן באיזה סימנים מדובר כאן. אנחנו זוכרים שיש לנו שני סוגי סימנים, יש סימן מובהק, יש סימן פחות מובן, נראה לכמן בסוגיה. לכאורה מדובר כאן על כל הסימנים בהתחלה, עד שהגמרא תשנה את דעתה. שואלת הגמרא, מה נפקא מינה? מה נפקא מינה לנו בדבר כזה? אומרת הגמרא, להדור גט אישה בסימנים. להחזיר גט אישה בסימנים, שיעבד בשליח, שלפני שנתן לה את זה, והוא איבד את זה, והוא רוצה להחזיר את זה בסימנים. מה עדיף? אי אמר דאורייתא מהדרינן, ואי אמר דרבנן, כי עבוד רבנן תקנת בממונה, אבל איסור על עבוד רבנן תקנת. אם תרצה להגיד מדאורייתא, אז מחזירים לו את זה כדי שייתן דגט לאישה. אבל אם אתה אומר זה מדרבנן, כל מה שרבנן עשו תקנה זה דווקא בממון, אבל בדבר שהוא לא של ממון, לא עושים את התקנה הזאת. אומרת הגמרא, תשמע בו ותשמע, אף הסמלה הייתה בכלל כל אלו. ולמה יצאת? הרי נאמר במשנה שלנו, אף הסמלה הייתה בכלל כל אלו. ולמה יצאת? להקיש אליה ולומר לך. מה סמלה מיוחדת שיש בסימנים ויש בטובים? חייב להכריז. אף כל דבר שיש בסימנים ויש בטובים, חייב להכריז. אז אם כן, אתה רואה לי מכאן שלגבי סמלה, אתה צריך את זה בפסוק כדי להגיד שיש בסימנים. אם כן, משמע מכאן שסימנים דאורייתא. אומרת הגמרא, לא אותן הטובים יצטרך עליהם. סימנים כדי נעשה, הכוונה לא. אנחנו באמת רוצים להגיד מה הסמלה שיש לה טובים, ולא לגבי סימנים, כי לגבי סימנים זה משהו אחר. אז אנחנו הכנסנו גם את הסימנים, סימנים זה לא העיקר. העיקר כאן זה הטובים, והסימנים זה לא עיקרון. אומרת הגמרא, תשמע בו ותשמע, חמור בסימני עוקף. הכוונה היא כזאת, אם כן, אתה רואה לי מכאן שחמור אפשר לעשות בסימני עוקף. אומרת הגמרא, לא אימא בעדי עוקף, תגיד, לא מדובר כאן לגבי עדים של עוקף. אבל סימני עוקף, באמת סימנים זה דרבנן, ולא דאורייתא. תשמע, אומרת הגמרא, ואם חדרוש אחיך אותו. ועכשיו, מה שאנחנו נאמר, לכמה בדף כ"ח נראה את זה, וכי תעלה על דעתך שיתננו קודם שיתרשנו? מה, וכי אתה רוצה להגיד, לתת את זה לפני שהוא דורש את זה ממך?
אמרת הגמרא, אלא דרשהו אם רמאי הוא או אינה רמאי. מה, אלא בסימנים? אלא תדרוש לו אם הוא רמאי או לא רמאי. איך אתה דורש? על ידי סימנים? אמרת הגמרא, לא. אפשר להגיד, אפילו בידים. אמרת הגמרא, תשמע, אין מעידים אלא על פרצוף פנים עם החותם, אף על פי שיש סימנים בגופו ובכליו. הכוונה היא כזאת, בן אדם שנפטר מן העולם ועכשיו אני רוצה להתיר את אשתו להינשא, אז אני בא אליה ואומר, תקשיבי טוב, יש לו פנים וחותם והכל טוב ויפה. מה קורה? שאין לו את הפנים והחותם. אבל יש לו סימנים בגופו, אנחנו רואים שצריך להיות פרצוף פנים מהחותם. אף על גב שיש סימנים בגופו וכליו, שמע מן הסימנים לדעת דאורייתא. מה שמע מכאן שסימנים סתם ככה לאו דאורייתא, צריכים לראות את הפרצוף שלו כמו שהיא. אומרת הגמרא, אמרי גופו דארוך וגוץ כליו דחיישין אלה שאלה. הכוונה היא כזאת, אומרת הגמרא. כשאני אומר בגופו, הכוונה היא גבוה נמוך, יש הרבה אנשים גבוהים ונמוכים. אבל לגבי וכליו, אנחנו חיישין אלה שאלה. מה הכוונה חיישין אלה שמה? באמת, זה הבגד שלי. ואני השאלתי את זה אליו, וחושבים שאני מתיתי, ויש זה הבגד שלי. שואלת הגמרא, איך חיישין אלה שאלה, חמור בסימני עוקף, איך היא מאדרינן? אם אתה רוצה להגיד שחיישין אלה שאלה, איך אנחנו מחזירים את החמור בסימני עוקף? הרי יכול להיות שאני הלוויתי את העוקף שלי למישהו אחר, ובאמת, בעל העוקף זה לא בעל החמור. אומרת הגמרא, אמרי עוקף לאו שאול, לא שאול אינשא עוקפה, משום דמיסקב ללחברה. הכוונה היא כזאת, עוקף, אנשים לא משאילים, מכיוון שזה מזיק לחמור, זה צריך להיות master build, זה צריך להיות בנוי ממש על הגב של החמור כמו שהוא. אם הייתם מאוד תראות כליו בחברה וסומקה. כליו הכוונה מדובר של לבנים או שחורים, ולכן לבנים ושחורים יש בשפע. שואלת הגמרא עכשיו, מה שאנחנו אמרנו מקודם שבן אדם משאיל, יכול להשאיל את הבגדים שלו, אומרת הגמרא, ואלא דתני מצאו קשור בכיסו בארנקי ובטבעת, או משאיל בכליו, אפילו בזמן מרובה כשר. הכוונה, אנחנו למדנו, ואנחנו למדנו בגיטין כ"ז, שאם בן אדם מצא אותו קשור בכיס או בארנקי ובטבעת, זאת אומרת, מצא את הגט קשור בכיס או בארנקי ובטבעת, או שמצאו בן כליו, אפילו בזמן מרובה כשר. אומרת הגמרא, איס על גדעת אחרי שינני שאלה, כי מצאו קשיר בכיס, מה היא קשר? נכון לשאלה. אומרת הגמרא, אפילו אם הוא נמצא קשור בכיס, למה לא לחשוש שזה לא הכיס של הבן אדם הזה? יכול להיות שהוא שאיל את זה למישהו אחר, והוא יזדיק את הגט. ואין הכי נמי, זה לא היה בידיים של השליח. אומרת הגמרא, אמרי, כיס וארנקה וטבעת לא משאיל אינשא. כיס וארנקה וטבעת, אנשים לא משאילים. למה? כיס וארנקה, משום דמסמנה, הכוונה היא, כיס וארנקה מסמנים את הבן אדם אם הוא עשיר או לא עשיר, ולכן שבן אדם שמשאיל את הכיס שלו הוא כאילו מוכר את המזל שלו. אומרת הגמרא, וטבעת משום דמזויף, הכוונה היא טבעת משום זויף, מכיוון שכל אחד ואחד יש לו את הטבעת שהוא חותם בו, ועכשיו אם אני אשאיל את זה למישהו אחר הוא עלול לזייף את זה ולהשתמש בטבעת שלי. אומרת הגמרא, לימא כתנאי, נאמר שבאמת מחלוקת תנאים, האם אנחנו אומרים שסימנים דאורייתא או דרבנן. כתוב ככה, אין מעידים על השומה. זאת אומרת, אם בן אדם נפטר מן העולם ורוצים להעיד על האישה לעשייה, ויש לו שומה באצבע שלו או שומה באצבע שלו, אז לא מעידים על השומה. ואלעזר בן מאווי אומר, מעידים על השומה, שכן מעידים על השומה. שואלת הגמרא, מה אליו? והכביף לגה, זה המחלוקת שלהם. תנקה וסבר סימנים דרבנן, ואלעזר בן מאווי סבר סימנים דאורייתא. תנקה וסבר סימנים דרבנן, ולכן אתה לא יכול להעיד על השומה. ורבן אלעזר בן מאווי סובר שהם סימנים דאורייתא, ולכן אתה יכול כן להעיד על השומה. אמר רבא, אומרת הגמרא, לא, וכולם על מסימנים דאורייתא. באמת אני יכול להגיד לך, בין אליבא דתנא קמא, בין אליבא דרבי אלעזר בן מאווי, סימנים דאורייתא. אחר בשומה מצויה במגילו כמפלגיה. הכוונה היא כזאת, כאן מדובר כאן, לגבי שסימנים של יציאה בן גילו, בן גילו הכוונה שתי אנשים שנולדו באותה שעה, לא מכירים אחד את השני, אבל יכול להיות שיש לאותו סימן. אומרת הגמרא, מה סבר שומה מצויה בני גילו? מה סבר שומה אין מצויה בני גילו? כי אליבא דרבי אלעזר דרבנן הם סוברים ששומה מצויה בבן גילו, ולכן אי אפשר להסתמך על השומה הזאת, אליבא דרבי אלעזר בן מאווי, אז מעידים על השומה, כי אין חשש שמה מצויה בבן גילו. ואי בעת אימה, לכולם השומה אינה מצויה בבן גילו. באמת, בן אדם שנולד במזל שלי, לא יקבל את השומה שיש לי בדיוק. אומר, ואחר בסימנים עשויים להשתנות לאחר מיטה כמפלגה. המחלוקת שלהם, האם אנחנו אומרים שהסימנים עשויים להשתנות לאחר מיטה או לא? מה סבר סימנים עשויים להשתנות לאחר מיטה? מה סבר סימנים עשויים להשתנות לאחר מיטה? הכוונה היא כזאת. הוא נפטר עם יבלת שחורה. ועכשיו פתאום אתה רואה יבלת שחורה. יכול להיות שבאמת שהוא נפטר, היבלת הייתה שחורה. היבלת הייתה לבנה. ועכשיו היא נהייתה שחורה, והסימנים יכולים להשתנות, ויכול להיות שזה לא אותו בן אדם בכלל. אומרת הגמרא, ולכן אי אפשר להסתמך על אותו סימן, ואם בעייתם בליקולה על משומה אינה עשויה להשתנות לאחר מיטה, באמת סימנה שומה לא משתנה לאחר מיטה, וסימנים דה רבנן, ולא כמו שלמדנו עד עכשיו סימנים דאורייתא, אלא אפשר להגיד סימנים דה רבנן. אומרת הגמרא, ואחרא בשומה סימן מובהק הוא כמפלגה. השאלה שלנו זה אם, זאת אומרת, האם זה נקרא שומה זה סימן מובהק? מסביר על זה רש"י ואומר, מה זה סימן מובהק? הכוונה, נכון שזה מדי רבנן, אבל כל השאלה היא, האם אנחנו רואים את זה כל כך סימן טוב, שאפילו מדי רבנן הסכימו שזה יכול לעזור בדאורייתא.
אז סבר שומע סימן מובהק, אני בדי אלעזר בן בהוואי, הוא מה סבר שומע לאו סימן מובהק. זאת אומרת, אני בדי תנקמה, הם מעידים על השומע, זה לא מובהק, אני בדי אלעזר בן בהוואי, מעידים על השומע. אומרת הגמרא, אמר רבא, אם תרצה לומר סימנים לאו דאורייתא, בא רבא ואומר לו, אם תרצה להגיד סימנים לאו דאורייתא, היכי מהדרין על אבידתה בסימנים? אומרת הגמרא, איך אנחנו מאבדים, מחזירים אבידה בסימנים? אומרת הגמרא, למה אתה יודע? למה דניחא לה למוצא אבידה דנהדר בסימנים? אומרת הגמרא, זה שמצא את האבידה, הוא רוצה להחזיר את זה בסימנים. למה? היכי דכי עבדה לידידי נבני אדולה בסימנים. זאת אומרת ככה, אני שמצאתי את האבדה, אני רוצה לחזיר את זה לסימנים, כדי שכשאני אאבד משהו, יחזירו לי את זה בסימנים. אמר לרסף על הרבה, וכי אדם עושה טובה לעצמו ובמון שלו שלו. הרי מי רוצה? אני רוצה. למה? אני רוצה שיחזירו לי בסימנים, לכן אני רוצה להחזיר את זה בסימנים. רגע, אז אני עושה טובה לעצמי ובמון שלו שלי, הרי לי כזה צריך להחזיר. זה לא רק ממון שלי, זה ממון של מישהו אחר. אלא אומרת הגמרא, אני חילה לבעל אבדה למאה סימנים ולמשקלה. מדי עדה דעדים לקה, הכוונה שבעל האבדה מעדיף שיתנו לזה בסימנים. למה? מדי עדה דעדים לקה, יודע שהם לא יודעים. אומר מה אמר כולם לא יודע סימנים מובהקים דידי. הרי רוב העולם לא יודעים סימנים כדידי. ואנה, אני יעביר לסימנים מובהקים דידי, ושכן ללה. זאת אומרת, אני אתן סימנים מובהקים, ואני אקח את זה. אומרת הגמרא אלה דתנם, רבן שמעון בן גמליאל אומר, אחד הלווה משלושה יחזיר ללווה. שלושה שלוו מן האחד יחזיר למלווה. היינו את המשנה הזאת שאומרת ככה, בן אדם, שמצאו שבן אדם יש לו, הוא חייב לשלושה אנשים. עכשיו, מסתבר שמי שבא על הבית, זה שהוא אחד, שהוא לא בא משלושה אנשים, לכאורה זה שייך אליו. אומרת הגמרא, ויותר מזה, אומרת הגמרא, אומרת הגמרא, ואני אביא לסימן, אלא עד את נאמרה בשם גלבלי אומר, אחד הלווה משלושה יחזיר ללווה. הכוונה היא כזאת, אם מצאתי שלושה סימנים שראובן חייב לשמעון לוי בישראל, זכור, שייך לראובן. אומרת הגמרא, שלושה שלוו מן האחד יחזיר ללווה. הכוונה היא, כתוב ששלושה אנשים לוו מראובן, ראובן, זאת אומרת, ואחד הוא מלווה, והוא ליבה לשלושה אנשים, ואם זה ביחד, אז מחזירים את זה למלווה. אומרת הגמרא, ניחא ללווה להדור אלא למלווה. וכי הלווה רוצה להחזיר את זה למלווה, זאת אומרת ככה, אנחנו מסתכלים את זה בצורה כזאת, הרי לכאורה יכול להיות זה לא נפל מאותו בן אדם דווקא, ולווה רוצה להחזיר את זה למלווה. אמר לה, אתה סברה, אחד הלווה משלושה יחזיר ללווה, לגבי לווה שכיחה, לגבי מלווה לא שכיחה, זאת אומרת שאם אחד הלווה משלושה תחזיר את זה ללווה, מכיוון שללווה שייך את כל שלושת הסימנים האלה ששייכים אצלו. אומרת הגמרא, שמע מן המיל ונפול, שמע מן המלווה נופל, משמע מכאן שזה יצא מן הפול, אבל שלושה שלוו מאחד, יחזיר למלווה. אם שלושה שלוו מבן אדם אחד, אז אותו דבר, זה אותו בן אדם שהם הלווה להם את זה, יחזיר את זה למלווה. וגם במלווה שכחה, זה אמור להיות גם במלווה. במילים אחרות ככה, אם אתה רואה שלושה אנשים שלוו מבן אדם אחד, וזה הכל ביחד, אז שים את זה לגבי בן אדם אחד. או אם אתה רואה בן אדם אחד שהלווה לשלושה אנשים, זה שייך לבן אדם הזה, תלוי לאותו בן אדם. אומרת הגמרא, אז גבי מלווה שכיחה, גבי לווה לא שכיחה. שואלת הגמרא, אלא עד אתנן, מצא תכריך של שטרות או אגודה של שטרות, הרי זה יחזיר. אך הנה מדיניך אלא ללווה להדור אלא למלווה. אומרת הגמרא, אז אם כן, גם במקרה כזה שבן אדם ימצא תכריך של שטרות או אגודה של שטרות, וכי נוח לו ללווה להדור אלא למלווה, נוח לו ללווה להחזיר את זה למלווה, הרי מצאתי תכריך עם שלושה דברים, ואתה רוצה להגיד לי סימנים די רבנן, אז אתה רוצה להגיד לי להחזיר דבר כזה על פי סימנים די רבנן? אלא אמרה וסימנים דאורייתא דכתיב בהם חד ראש שכיחה אותו. אומרת הגמרא, אלא רבא אומר סימנים דאורייתא, מאיפה לומדים כתוב הפסוק בהם חד עד ראש שכיחה אותו? וכי תעלה על דעתך שיתננו קודם שידרוש, אלא דרשהו אם רמאי הוא אינו רמאי, מה אלא בסימנים שמע מינה, אלא תדרוש אותו אם רמאי לא אמר, מה אלא בסימנים שמע מינה. ואף על פי שאתה יכול להגיד, כמו שנראה בהמשך של הסוגיה, שסימנים די רבנן ולא דאורייתא, אבל מכיוון שנפסק להלכה סימנים דאורייתא, אז נותנים כאן שסימנים דאורייתא. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן. רגע, אני רוצה לקרוא הלכה. אוקיי, אנחנו, המאבד ממונו לדעת אין נזקקים לו. כלומר, אדם שמניח את ממונו במקום שהולך לאיבוד, אין חושב שמירתו ממונו. אין אחרים מצווים להתעסק באותו ממון להשיבו אליו, כגון המשליך את ארנקו ברשות הרבים והולך לו. אין אחרים מצווים להגביה את הארנק ולהשיבו אליו. דבר זה נדלו חמים ז"ל, מה שנאמר, כן תעשה לכל עבדת אחיך אשר תאבד ממנו, פרט למאבד ממונו מדעתו. הנה, במילה אחת, בן אדם שמאבד את הממון מדעתו, אנחנו לא צריכים לדאוג להחזיר לו את הממון בחזרה.
דעת השולחן ערוך הוא שאף על פי שאין מצוות השבת אבדה באבדה מדעתה, באבדה מוצא, אינו צריך להתעסק בה, ולהחזירה לבעלה, מכל מקום אסור לו לקחתה לעצמה, שאף שבעלה אינו חושב לשומרה, מכל מקום, לא הבקירה, נכון שהבן אדם הזה לא חושב לשמור את זה, אבל הוא לא הבקיר את זה, אז אם הוא לא הבקיר את זה, אתה לא יכול לקחת את זה לעצמך. הרמה פסק את דעת הסוברים שאבדה מדעת, הרי היא הבקיר לכל אדם. הרמה בחלק על השולחן וסובר, שאבדה מדעת זה הבקיר לכל אדם. מלבד מה שאין מצויים להשיב לבעלים, רשאי המוצאה לכלל לעצמו, שאין צריך הבעלים, שאין צריך שהבעלים מפקיר בפירוש בפיו, אלא כל שניכר בתוך מאסף שהמפקיר את ממונו, הרי הוא הפקר, בכל הקודם זוכה בו, ולכן, מחלוק את מרב השולחן ערוך, עלי בדי שולחן ערוך, עבדה מדעת, הוא לא יכול לזכות, הבן אדם השני, ועלי בדי הרמה, עבדה מדעת, הוא יכול לזכות, ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.